אנחנו ממשיכים, איפה עצרנו? אמרנו שהבעיה מתחילה בזה שאת רוצה לשנות את המציאות. לא מקבלת אותה כמו שהיא. עכשיו, האם את מבינה שזה שורש הבעיה? תקשיבי. אני מבינה. יש דבר שנקרא מבחן התוצאה. סתם. הכוונה היא שביום-יום, אם קוראים לך דברים רעים ואת מתלוננת עליהם, ואת שוכחת אפילו לרגע אחד, שהבעיה היא לא בדברים, אלא ברצון שלך שמתנגד לדברים, סימן שאת לא הבנת מה שדיברנו. אוקיי. מבינה מה אני אומר? כאילו עכשיו, איך תדעי אם הבנת אותי? ביום-יום. עכשיו את הולכת ברחוב, פתאום מקבלת מכה ברגל. אם את מקללת את העץ, לא הבנת. היא אומרת, למה אני לא רוצה את זה? למה אני לא רוצה את זה? מה יש לי? התחלת להבין. הבנת? כן. כל דבר שקורה לי, אני בעצם, כל דבר שאני מגלה בי את המילה, את המכה, או לא, לא משנה. כל דבר. ואז אני שואלת, למה אני לא רוצה את זה? למה אני לא רוצה את זה? עכשיו בוא נעשה את ההיפוך. ואם קורה לך דבר טוב, ואת אומרת, איזה כיף שזה ככה, איזה כיף שזה ככה, זה מה שגם הבנת. נכון, כי אז אני צריכה גם לשאול, כי איזה כיף ש... אני רוצה את זה. איזה כיף, כן. אתה יודע איזה יום טוב היה לי היום? היום כל מה שקרה רציתי. בכלל לא משנה מה היה. אתה יודע איזה יום ביוס היה לי היום? מה היה לך היום כל כך קשה? אתה יודע, היום היה לי 100 דברים שלא רציתי אותם. אתה יודע איזה יום טוב היה לי היום? מה היה לך היום טוב? מה קרה? היה לי היום כל כך טוב, שרוב הדברים שקרו לי היום רציתי אותם. בכלל לא משנה מה. מה רצית? מה זה משנה מה רציתי? רציתי אותם. למה אני רע? כי לא רציתי אותם. למה אני טוב? כי רציתי אותם. מה הבנת? כשאני פורטת את הדברים שקרו לי, אז אני יושבת עם עצמי ומבררת, ונגיד בסופו של יום, אני מבינה שהיו לי 5 דברים טובים, 4 דברים לא טובים. אז לגבי אלה שהיו טובים, אני פשוט אומרת, אני רציתי אותם ואני 100% מרוצה מהם. אמרתי לומר שאם את חושבת שהדברים טובים, בגלל ש... לא בגלל, אוקיי, שנייה. חוץ מזה שרצית אותם, אז לא הבנת. אוקיי, רצית, אוקיי. קראו לי דברים טובים, וקראו לי 4 דברים לא טובים. מישהו שואל אותי, אוקיי, מה היה שם? רצית. חוויתי את הדברים הטובים כי רציתי. ואת הדברים הלא טובים, כי לא רציתי. הבעיה היא, ולא רציתי. יש עוד בעיה חוץ מזה. אין שום בעיה בסיפור. יש בעיה בעצם... בהיפוך, יש משהו טוב ב... בכל הסיפורים של מה שרציתי. יש משהו טוב בלהיות בריאה? בזה שרציתי. את מכירה משהו טוב בעולם? רק שרציתי להיות בריאה. שאני רוצה, מה שקורה. מה שקורה. אם את מבינה את זה, ואת רוצה להרגיש טוב, אז כל ההתכווננות, כל הפוקוס, נמצא לא על מה קורה, אלא על מה אני רוצה. למה אני לא רוצה את זה? למה אני לא רוצה את זה? אני זוכרת שלך, שדיברנו פעם על הסבל, שאמרתי לך שבן אדם שהוא אותנטי, אמרתי לך שאני גאותן בזה, אבל בסוף אמרתי לה, בסוף תראי שזה אותנטי. כשאתה אותנטי, את אומרת האמת. אני רוצה שתמיד הכל יהיה כרצוני. זה מה שאתה באמת רוצה. את זוכרת שדיברנו על זה? אם אתה מבין את זה, אז אתה מבין באיזה ברדק אתה פה. כאילו, כשאת מזדהה, תזדהי עם הפנימי שאומר, אני רוצה, מה אני רוצה? שתמיד יהיה מה שאני רוצה. ושאף פעם לא יהיה משהו שאני רוצה שלא יהיה. זה הבסיס של הבסיס. רוצה לראות את אלוהים? תקשיבי, כי זה מנתק, סגר מסופי, את חייבת להתרכז טוב טוב. אני רוצה לראות את אלוהים X, רוצה להיות בריאה X, רוצה ללכת לעבודה X, רוצה לנוח בבית X, רוצה למצוא מישהו X, רוצה לא למצוא מישהו X, רוצה להיות לבד X, לא, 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 אין לי שום קשר לנושאים האלה. לא קשורה לזה יותר, אין לי שום קשר. ומה עם זה שאת כבר עשרות שנים רוצה לראות את אלוהים, מה עם זה? מה עם הרצון הזה? הוא קשקוש בתכלס.
כי זה לא מה שאת רוצה. מה שאת מאז ומעולם רוצה, זה שיהיה את מה שאת רוצה. לא אכפת לי מה אני רוצה, רק תסדר לי את זה. ומאז ומעולם, מה שאת לא רוצה, זה שלא יהיה נגד רצונך. כל השאר לא מעניין, מה זה משנה בכלל? מבינה? כאילו? לא רוצה הערה, לא רוצה מדרגות, לא רוצה חומות, מחסומים, לא רוצה רצון להשפיע. מה אני רוצה להשפיע? מה לי בלזה בכלל? מה אני רוצה? יהיה כרצוני. נכון, זה הכל, בלי לסבך ולספר, ואני רוצה ככה, ואתה רוצה להגדיל את האגו, להקטין את האגו. כל הסיפורציה. זה הכל סיפורים. יפה. עכשיו, עצרנו בזה, שהכל מתחיל ונגמר, וזה, באם את רוצה, או לא רוצה את המציאות, ונחדד, הכל מתחיל ונגמר בכמה את רוצה את המציאות. כי כרגע, את חלקית לא אכפת לך מה קורה, חלקית את רוצה את מה שקורה, וחלקית את לא רוצה את מה שקורה, כאילו מצד אחד הכל אחד, מצד שני אני גם לא רוצה, מצד שני אני גם כן רוצה. עכשיו, השאלה נשאלת היא, למה אני לא רוצה? מצד שהכל אחד, אין שאלה. מהצד שאני רוצה את מה שקורה, מהצד של הדברים שאני רוצה אותם, גם את שאלה, טוב ועוד. מהצד של הדברים שאני לא רוצה, למה אני לא רוצה אותם, למה? לי קופצת שאלה מאוד ישר כשאני שואל את זה. כן. קופצת לי השאלה, אם אני באמת לא רוצה? חכה, נכון, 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 אותו דבר. כי זאת הנחה שאני, יש פה סוג של הנחה שאני רוצה הכל טוב. אולי אני לא רוצה שאתה תגיד את זה. כן, חכה, זה קצת לבדוק. אוקיי. עכשיו תסתכלי, יש מציאות. יש משהו שאת לא רוצה במציאות כרגע? אמרנו שהכל הבעיות בזה שאת לא רוצה משהו, נכון? יש משהו כרגע במציאות שאת לא רוצה אותו? אני אקח דוגמה קונקרטית, יש משהו שאת לא רוצה אותו? כרגע, עכשיו, ברגע זה? כן. ברגע זה זה כולל הזיכרונות שיש לך כרגע, המחשבות שיש לך כרגע, הכל. כרגע זה לא שולחן. האמונות שלי, אני לא רוצה את האמונה שאומרת לי, כאילו, רגע, אז איזה קודם כל שלא הייתה את זה? אני לא רוצה את האמונה שאומרת לי שללכת להיות, ללכת לעבוד זה רע. אוקיי. יש לך מחשבה בראש שאומרת, ללכת לעבוד זה רע, ואת לא רוצה אותה. ובגלל זה את סובלת, למה את סובלת? אני לא רוצה את המחשבה הזאת. נכון. כאילו, אלוהים אמר, אני רוצה שעכשיו תרצי, שעכשיו תחשבי, שלכת לעבוד על זה, אבל את לא רוצה את זה. עכשיו אני שואל אותך שאלה, למה את לא רוצה את המחשבה שאומרת שללכת לעבוד זה רע? למה את לא רוצה את המחשבה הזאת? אני לא רוצה אותה. למה אני לא רוצה אותה? למה אני לא רוצה אותה? את רוצה אותה? את רוצה את המחשבה הזאת? לא. את במאה אחוז לא רוצה אותה? את שונאת אותה? עכשיו תראה אסטרטגיה חדשה. את שונאת אותה? את המחשבה הזאת? יש מחשבה שאומרת לעבוד זירה. את אוהבת אותה? אל תנסי להתפרצף. תוציא. לא מתוכך. אתה יכול להגיד כן, לא, וחלקית, ואולי, וזה מה שאת רוצה. האמת. כן, אל תנסי לשאוף וזה. צמדי לי מה שזה. עכשיו בראש, לעבוד זה רע. את רוצה למחשבה הזאת? אוקיי. לא. עכשיו, לא. את לא רוצה אותה. בסדר, שנייה. אוקיי. עכשיו, למרות שלמה את לא רוצה אותה? כי דופקת לך משהו אחר, אז לא אכפת לך ממנה, אכפת לך בכלל משהו אחר. יפה. אבל בואי נזרום עם המחשבה הזאת. המחשבה הספציפית הזאת, בואי נתמקד בה עכשיו. את לא רוצה אותה. כמה את לא רוצה אותה? אני פתאום רואה שאני לא רוצה אותה, אני לא רוצה אותה, אני רוצה משהו אחר. אוקיי, מה את לא רוצה? אז מחקנו. כן. מה את לא רוצה?
תראי, מה ששווה בעיניי, אם הכל אחד, אין שאלה. מה שאני רוצה, גם את שאלה. עכשיו השאלה, מה אני לא רוצה? אני לא רוצה. מה תספרי לי, משהו אחד שאת לא רוצה, זה אני לא רוצה. מה את לא רוצה? אני רוצה לעבוד. לא רוצה לעבוד. אוקיי, מה זה לעבוד? אוקיי, אז אני לא רוצה לעבוד במה שאני עובד. אוקיי, בעבודות אחרות, בסדר? ובעוד עבודות אחרות גם. את לא רוצה לעבוד מה שאת עובדת? וגם לא באחרות. אז למה עבוד מה שאת עובדת? מה? במה שאני עובדת בכלל, אני לא רוצה לעבוד. עכשיו. רגע. את לא רוצה לעבוד בכלל? בשום פנים באופן? עכשיו, את רוצה לעבוד קצת? כאילו, כמה את לא רוצה לעבוד? את לא רוצה לעבוד 20%? תענה לי למה שאני שואל. אני שאלתי למה את עובדת? אז מה עושים? לא עונים למה שלא שאלו. אם תמצאי תשובה למה ששאלתי, זה מספיק טוב. לא צריך למצוא תשובות לעוד שאלות. אני אסתפק למה ששאלתי. את לא רוצה לעבוד, אמרת. כמה את לא רוצה לעבוד? לעבוד עושה לך רע? כמה רע זה עושה לך? 10%, 20%, 30%, 40%, 50%, 100%. כמה את לא רוצה לעבוד? כמה את שונאת את זה? כמה זה משגע אותך? 100%. 100%? 100% פירושו שאני לא יכולה לשאת יותר את הקיום שלי מרוב הסבל. 100% פירושו, תקשיב, אני מרגישה מקסימום רע, אין לי שום טוב בחיים בגלל הדבר הזה. מבחינתי או הדבר הזה או אני, אי אפשר שניים ביחד, אין אפשרות, או זה או זה. זה 100%. אם בן אדם אומר, תראה, אני דוגמה, שהייתה שריפה במגדלי התאומים, היו כאלה שקפצו מהחלון. הוא אמר, או אני או האש, יש פה אש, אני בחלון, לא אכפת לי מה יקרה, אני לא פה. לא משנה איזה, אני עם האש לא נשאר לו. לא אכפת לי, אבל איפה תלך? לא יודע. פה עם האש אני לא נשאר, לא יודע מה תספר לי, אני לא נשאר פה. אני נשארת שם. גם זה לא 100%. מה אתה בטוח 100%? אני נשארת שם. 100% אמרתי, אם זה היה 100% הוא גם היה רואה את האש. פחד הישרדות. לא, זה בדימוי, זה בדימוי. תקשיבי. אני נשארת שם בגלל... רגע, אנחנו מנסים, רגע, אני שואל, אתה אומר לי למה אני נשארת שם? אמרנו לפני רגע שאת לא עונה לשאלה הזאת, לא שאלנו את זה בכלל, אנחנו שואלים שאלה, כמה את לא רוצה לעבוד? באחוזים, אמרת 100%, 100% פירושו שאם אני רק חושבת על עבודה, אני מתעלפת. מקבלת לה. אז כמו שהיא קודם אמרה, אני מרגישה קוצר נשימה, אמרתי לה, את מצבך אותו, זאת אומרת שאמת. לא? נגיד 90%, 80-90%. 80-90%? זאת אומרת, מבחינתי, גם אם עכשיו תהיה שואה שלישית, בסדר, הוסיף לי עוד 0.5%. ה-90% שראה לי זה מהעבודה. 90%! את כאילו מרגישה 90% ממש פרפורים